אחד האתגרים ביהודה ושומרון זה גם קליטת עלייה, ואיתנו נמצאת עורכת הדין אילנה הורי, יושבת ראש תנועת ישראל לנצח. אז אני אתחיל בסיפור אישי. ב-1985 הייתי ילדה קטנה, ובאתי לכאן כדי לבקר משפחה שעלתה מצרפת לארץ. זה היה במושב יפית. ואני ליוויתי את הדוד שלי לקטוף את הפלפלים בשדה והלכנו לשתות קפה, ב, בית קפה ביריחו, אז לא דיברו על שלום אז לכן היה שקט. <laughs> עלינו על הסרט הבא, ליוויתי את הבת דודה שלי לבית הספר ואחרי השיעורים בחצר בית הספר אנחנו רקדנו ריקודי עם, מבחינתי זה היה התגשמות של החלום הציוני ולא רציתי לחזור לצרפת. Ee, בעצם מושב יפית הוקם, מסתבר, על ידי עולים מצרפת ואליהם הצטרפו גם כן עולים מרוסיה. ולמה בעצם העלייה והקליטה במושבים בבקעת הירדן יכולים להיות באמת משימה מנצחת? זה מפני שזה עונה לשתי בעיות מרכזיות בעלייה. שזה דיור ועבודה. תציעו ליהודי שגר בפרבר בצרפת, שמפחד לחזור הביתה, כי יכול להיות שבחדר המדרגות יש ערבי מסומם, תנו לו קרווילה בנופים המרהיבים שאנחנו ראינו בבקעת הירדן, הוא יגיד כן. תנו לו לאותו בן אדם שיש לו בעיות הוא לא מכיר את השפה העברית, הוא לא יודע, אולי הוא לא מקבל את הכרת הדיפלומות, שזו אחת גם כן הבעיות המרכזיות של הקליטה. תנו לו טרקטורון ותנו לו שדה, ויש לו כבר עבודה. ולכן בעצם הבעיות שהיו אז, מבחינת הקליטה, זה אותן בעיות שאנחנו צריכים לפתור היום, ולכן בעצם יש פוטנציאל אדיר בבקעת הירדן להביא Uh, עולים uh, במיוחד uh, מצרפת, יש 450 אלף יהודים שצריכים לעלות ארצה, אנחנו צריכים לחסל את הגלות הצרפתית, ואני מאוד מקווה שראש uh, מועצת uh, בקעת הירדן ידחוף את התוכנית הזאת לקליטה uh, של העלייה uh, uh, מצרפת uh, uh, לבקעת הירדן. סליחה? בדיוק, אתה צריך ליזום תוכניות, אנחנו צריכים להכין, יש תשתיות. כן, אוקיי, בסדר. יש הבטחה כאן, וזה משודר בשידור ישיר, אתה כבר לא יכול לחזור בך. יופי, מעולה. אני גם כן מאוד גאה בכך ששני עולים ממוצא צרפתי דווקא יושבים בראש השדולה של... החלת הריבונות על בקעת הירדן תחילה, זה רק מוכיח, אם היה צריך להוכיח, שהקשר ההדוק בין העלייה מצרפת לבין ארץ ישראל, הנחישות שלנו והאמונה שלנו השלמה בהחלת הריבונות על כל חלקי ארץ ישראל. ואני רק אסיים בכך ש... תראו, כל הסיוט הביטחוני שאנחנו חיים מאז הרבה שנים התחילו בהסכמי אוסלו הארורים, בתוכנית עזה יריחו תחילה. ובעצם אנחנו באנו לכאן כדי להכריז על תוכנית הפוכה, יריחו תחילה. עכשיו זה הזמן להגיד יריחו יהודית תחילה, ונתחיל בהחלת הריבונות על בקעת הירדן, ואנחנו נמשיך ביהודה ושומרון, וככה שמהים ועד לירדן יונף רק דגל אחד, דגל ישראל.